בוקר וחודש טוב לכולם. עוד רגע תראו אותי, רק צריך לסדר פה את זה. כן, יפה. מה שלומכם? איך עבר עליכם היום האחרון? היום ראש חודש כסלו. מי שעוקב אחרי התוכנית יודע שדיברנו על כסלו ועל המהות הרוחנית של החודש הזה, וכאן היום אנחנו נמשיך בסדר שלנו. לא נדבר יותר מדי על כסלו, אבל רק נזכיר את הרעיון שחודש כסלו בנוי מכס ולמד בר. זאת אומרת, אני יודע שיש פירוש שאומר כיס ולב, אם כי לא ראיתי שכתוב באיזשהו מקום שעבר והבית מתחלפות, למרות שלפעמים זה קורה, אבל לא ראיתי שזה כתוב. לכן, נשאר עם הפירוש שנותן הרב, שאומר, כס למד וב, שזה חודש שיש לו מקום ללמד וב הצדיקים לבוא לידי ביטוי בתוכנו. מי הם למד וב הצדיקים? מהו צדיק בכלל בתוכנו? צדיק הוא מידת היסוד שנקרא התחייבות והתמדה בנפש. התחייבות שייכת לתורה ומצוות. והתמדה שייכת לביצוע שלהם. זאת אומרת, ההתחייבות זה משהו כזה נפשי, שאנחנו מתחייבים למשהו מבפנים, כמו גבר שמתחייב לאישה, אישה שמתחייבת לגבר, מתחייבים למקום עבודה, לחינוך ילדים וכן הלאה. ואנחנו צריכים להתחייב לחינוך של עצמנו, ולעשות את זה בהתמדה. זה מה שיביא לנו את האפשרות לראות את מציאות הנס בעולם, וזה מספיק לבינתיים. כי יש לנו היום סיפור מאוד מעניין לדבר עליו. בימי גזרות אנטיוכוס, לימוד התורה וקיום המצוות נאסרו בגזרת המלך. חיילי אנטיוכוס הסתובבו בחוצות העיר כדי ללחוד עבריינים המפירים את הצו המלכותי. הסיורים התכופים העלו פרי. חנה, אם לשבעה בנים ששמעה במסתור על מצוות התורה, נלכדה והובאה לפני המלך אנטיוכוס יחד עם שבעת בניה. אם חפץ בחיים אתה, השתחווה לפסל שלפניך, ציווה המלך אנטיוכוס על הבן הבכור. לעולם לא אעשה זאת, ענה הבן, שכן כתוב בתורה, אנוכי אשר אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. לא אבגוד בדת האלוהים, גם אם תיקח את חיי. אכן כך אעשה, קרא המלך בזעם. והורה לחייליו לענות את הבן הגיבור לעיני אחיו ואימו. לאחר מכן ציווה המלך להורגו, הוציאו והרגו. הביאו את הבן השני לפני המלך. השתחווה לצלם. אמר להם, כתוב בתורה, אמר להם הבן, כתוב בתורה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. הוציאו והרגו. וככה אנחנו רואים את זה מתקדם. הביאו את הבן השלישי. אמר לו המלך, השתחווה לצלם. אמר להם הבן השלישי, כתוב בתורה, זובח לאלוהים יחרם בלתי לאדוני לבדו. הוציאו והרגו. וככה הם כל הבנים. הביאו את הבן הרביעי. אמרו לו, השתחוו לצלם. אמר להם, כתוב בתורה, לא תשתחווה לאלכם. הוציאו והרגו. הביאו את הבן החמישי. היה לו שבעה בנים. אמרו לו, השתחווה לצלם, אמר להם, כתוב בתורה, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. הוציאו והרגו. הביאו את הבן השישי, אמרו לו, השתחווה לצלם. אמר להם, כתוב בתורה, וידעת היום, ושיבות האל לבבך, כי השם הוא האלוקים, בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת, אין עוד. מה עשו? הוציאו והרגו. הביאו את הבן השביעי הקטן שבכולם, אמר לו המלך, בני, השתחווה לצלם. המלך לא מבין, המלך היווני שבנו לא מבין. מה, אתה נותן את החיים שלך בשביל איזה רעיון? תראה כל האחים שלך. מה יש בהם עכשיו? אין בהם כלום. אמר לו הילד, חס ושלום. שאל המלך למה? אמר לו, מפני שכתוב בתורתנו, את השם האמרת היום להיות לך לאלוקים וללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. והשם
האמירך היום, להיות לו, לעם סגולה. כבר נשבענו לקדוש ברוך הוא. אמר לו הבן השביעי, שאין אנו מעבירים אותו באל אחר. ואף הוא נשבע לנו, שאין הוא מעביר אותנו באומה אחרת. אמר לו המלך, אחיך סברו ימים וסברו חיים וראו טובה, אתה קטן, לא סברת ימים, ולא סברת חיים ולא ראית טוב בעולם. אז זה, השתחווה לצלם. אמר לו, כתוב בתורתנו, השם ימלוך לעולם ועד. אתם בטלים, ומלכותכם בטלה, אבל הקדוש ברוך הוא, הוא חי וקיים לעולם. אמר לו המלך, ראה, אחיך הרוגים לפניך, הרי אני משליך את הבעתי לארץ לפני הצלם, הרם אותה, כדי שיאמרו שמע לכל המלך. הוא אומר לו, תעשה רק מבחוץ, עזוב אותך מבפנים, רק תרים את הטבעת שזה יהיה כאילו. אמר לו הילד, אוי לך המלך, אם כבוד עצמך חשוב בעיניך כל כך, כבודו של הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה. ציווה המלך לעשות כאשר עשו לאחיו, והוציאו אותו כדי להורגו. אמרה להם אמו, תנו לי את בני ואנשקהו. נתנו לה, אמרה למלך, בחיי ראשך המלך הרגני תחילה ואחר כך הרוג אותו. לא שמע לה המלך, נפלה אמו עליו והייתה מחבקת אותו ומנשקו, מנשקת אותו. אמרה לו, בני, לך אצל אברהם אביך ואמור לו. כך אמרה אמי, אל תזוח דעתך עליך. אתה עקדת מזבח אחד ואני עקדתי שבעה מזבחות. אתה ניסיון ואני מעשה. עד שהייתה מחבקת אותו ומנשקת אותו, הרגו עליה, אף היא עלתה לגג, נפלה ומתה. זה סיפור. ככה מתחילים את היום. יצא בת קול מן השמיים ואמרה, הם הבנים שמחה. זה הסיפור הזה. מה בא לי לספר לנו פה? מה זה הטרגדיה הזאת? האם זו טרגדיה? הם הבנים שמחה? איך אפשר להגיד אחרי כזה דבר, הם הבנים שמחה? שבעה בנים ראתה לנגד עיניה ללקחים, היא עלתה לגג ונפלה, וכתוב, הם הבנים שמחה. וזה רק דוגמה, כי אנחנו רואים בתורתנו הקדושה הרבה מאוד דברים שנראים לנו מאוד מאוד מוזרים. אממה, אני לא זוכר אם שמעתי את זה או שהבנתי את זה במהלך הלימוד שלי, שככל שהדברים בתורה נראים יותר מוזרים, יותר לא הגיוניים לדעת שלנו, יותר לא הגיוניים לשכל הרגיל שאנחנו רגילים בו, כך מסתתר בהם סוד יותר גדול. ככה על הכתוב בתורה וככה על תורה שבכתב, תורה שבעל פה, וככה על הסיפורי מעשיות וסיפורים שמביאים לנו. ככל שזה יותר מוזר, יש לזה יותר סוד, סוד יותר גדול שמתחבא בפנים. מה הסוד הגדול? מחר נדבר על פנימיות הסיפור. אני רק אגיד שאנחנו הולכים ללמוד כאן איזשהו מימד של המרחב הנפשי של האדם, שמתחיל בבינה, שזה האם, כי חנה עולה בגימטריה סג וסג בפרצוף בינה. ואחרי זה אנחנו נעבור על שבעת הבנים שהם כנגד הזת של זעיר אנפין. יש לזעיר אנפין שש ספירות או אוקיי, יש לזעיר אנפין שש או שבע, תלוי איך מסתכלים על זה, באופן עקרוני שש, ויש דבר שנקרא זין תחתונות, שזה כל הספירות של זעיר אנפין והמלכות, שלפעמים מתייחסים למלכות שנמצאת בתוך זעיר אנפין, לפעמים למלכות שנמצאת מחוץ לזעיר אנפין, שהיא עומדת בפני עצמה. מי שלא מכיר את השפה, לא נורא, הרב מביא פה את זה באופן סיפורי, לא באופן קבלי, אלא איזשהו סיפור שילמד אותנו להבין את הספירות מנקודה קצת יותר נפשית, ביחס לחד החנוכה ולניסים וכן הלאה. אז שיהיה לנו חודש כסלב טוב ושמח, בעזרת השם, שנצליח להבין את פנימיות הדברים, גם בחיים, וגם פה בסיפור. נתראה מחר. להתראות.